הוא מזיק אחרי. די, מגלים כולם, די, יאללה, נפסיק, זה גם קשור, אם אני פותח את זה, זה יכול להיות שזה כבר עד הרצפה, זה הגמל, עכשיו הוא פשוט ישן. הגמל שומר עליהם. הוא בתרדמת לילה. יש לי שיר. שר השם שישמח, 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 שר השם שישמח. תגיד לי, לא. תגיד, ינקי. ולכן, שר השם שישמח, שר השם שישמח, שר השם שישמח, שר השם. לא, תגיד, נחש, נשך נחש. נחש נשך נחש. ינקי פרזי, תגיד. שני צדיקים הלכו בטבע, ופתאום ראו איזה צדיק אחד שנותן אוכל. עכשיו בא איזה נחש, ובא נחש לכיוון הצדיק, אז שני הצדיקים, הצדיק אחד מהם אמר, יאכלו אותו. בוא נלך, נראה. אז שהצדיק אמר לו, אין בת, אין צורך. יבוא נחש. שלא ייפול. ויאכל את הנחש. מה קרה? נחש נשך נחש. נחש נשך נחש. נחש נשך נחש. נחש נשך נחש. גבריאל, אתה לא ככה. ינקי פרזי, לא אמרת הרבה. תעשה ככה עם זה. ינקי פרזי. תגיד יש פה בבור לפתח. שעון מראה 3, 5, 200, 8. בואי הנה. תגיד ינקי פרזי, אמרת? תגיד ינקי פרזי, ינקי פרזי. אבל זה יצא שאני כאילו פרה. מתי כבר 8, 58, 3 ועוד 5, נותן ביחד 8, 358. כפס, מכפס. ושם מכאן משיח, רוצים אותך כל כך שומר משיח. שמי גבריאל וטורי, נולדתי 1 באפריל 1958, מספר תעודת זהות 5548, 558. משיח, מכאן יש 3 משיח.